יש מקרה אחד שאני זוכר שהלכנו בקסבה, יש דבר כזה שנקרא סיור קסבה, שלוקחים את כל החבר'ה המתיישבים, ככה קוראים להם, מתנחלים לסיור בקסבה. הם כמובן באים ביום שבת עם בגדים לבנים לסיור בארץ מולדתם, ואנחנו שלושה פטרולים עם כיתת כוננות שומרים עליהם מסביבם, והוא מסביר להם על איך זה היה הבית שלהם פעם, ופה הייתה מזוזה, וזה היה בית מרחץ, וכאן ושם, ואז אני זוכר שהגענו לאיזה צומת מרכזית בתוך הקסבה, וכמובן הדוכנים של הערבים פתוחים, והכל אסור להם להתקרב, אנחנו שומרים מכל הכיוונים, גם מהגגות, גם מהצדדים, ואני זוכר שאז סיטואציה שבה אנחנו נמצאים, ופתאום איזה, כאילו אחד המתנחלים בא, לוקח אוכל, לוקח איזה פרי או איזה ממתק מדוכן של ערבים, מתחיל לאכול, או סתם לוקח, ומין ערבי בא להגיד לו משהו, אבל הוא היה כזה מוקף בכל כך הרבה חיילים, שהוא פשוט שתה כזה, נבהל. כמובן שלנו אסור לעשות לו שום דבר, אסור לנו לגעת באזרחים יהודים, אזרחי מדינת ישראל. וזהו, פשוט המשכנו, זאת אומרת לא היה מה לעשות נגד זה, למרות שבפנים זה אוכל אותך שאתה מת להגיד, כאילו לעשות משהו זה לא צודק.